איתי ליום צילומים לרייבן. בוקר טוב, עכשיו 2:20 לפנות בוקר. עוד שעה לוקחת אותי מונית לעשות צילומים של רייבן בנהריה. ממש אתם הולכים לבוא איתי. טוב, אני מזמנים. עכשיו 3:10. לקחתי 2 משקות פה ברגותות. לקחתי איתי גם בקבוק מים שיהיה איתי. אני לובשת. פט של רייבן. והוודג'. טוב, הנה המונית. אני עכשיו אעלה עליה. אני חייבת להשלים שעות שינה. שלום, בוקר טוב. עכשיו 5. אני שברת לי. נהג מונית פשוט הוריד אותי. קצת מפחיד, הייתי אומרת. היא קצת עפה על זה ללכת לאיבוד. שאלה טובה, מצאתי. וכאן, סוף סוף אור יום. תראו את הדבר היפה הזה שהולך להתבן. בוקר טוב. שתי בלונדיניות, שוף הזה, הקקי הזה, הפחיד לי את הסבתא. טוב, הנה כל הבגדים הגיעו. חברים, הקפה הראשון של הבוקר. ממש לפי. טוב, אנחנו עכשיו בתחנה השנייה. שנוגע. נמש אותי. אוקיי, הבנתי. לא, לא שלי. ברור שהאננס, תודה. תפי שיר. תקשיב, במיקרונוס, תולים מניפה, כאילו לא עשיתי לשיער שעה. זה לפי דעתי הלוק הסופי. תכף אנחנו סוגרים את היום צילומים הקרייזי הזה. סורי, אבל אין שצריך סלט ביצים.